הנצח הוא גילוי הערכים הנצחיים, מה שמנצח את הכל, ההתמדה מתוך אמונה בצדקת הדרך. כך הנצח שבגבורה היא האומרת לאדם, כן מקומך כאן, לשפוט, לעשות, לפעול, צדק צדק תרדוף. המלחמה הראשונה שעם ישראל נלחם היה נגד עמלק, אנשי הקרי, אנשי השוללים את המשמעות. גם המלחמה האחרונה תהיה נגדם. כמה נהיה נכונים להביע את הדבקות במטרה, כמה אנחנו נעמוד מול הייאוש, כמה נעמוד מול אלה ששוללים את הערכים הנצחיים שבעולם. בואו נקבל על עצמנו להפגין את ההתמסרות לצדק, גם כשאנחנו פועלים במשפחה, הערכים יהיו ברורים ונכונים להיות בעלי גבול ומתווים כיוון קדימה.